קריאת עקרון, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח, הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. ראשית כל תודה רבה למזמיני הערב על השיעור הזה שהזמינו וכולו יהיה מוקדש לעילוי נשמת שונטל בת מרים ולהצלחת המקום הקדוש הזה ולהצלחת המדרשייה של הרב שקיבל אותנו פה ככה בסבר פנים יפות. אז ברשותכם, כל אחד לפי מעלתו ודרגתו, נגיד כמה דברים מתוקים מליקוטי מוהר"ן של רבי נחמן מברסלב הקדוש, וקצת על מה שקורה היום בכלל, כי לצערי, ואני אומר את זה בצער גדול, אני שומע כל כך הרבה בלבול, כל כך הרבה אנשים מבולבלים, כל כך הרבה אנשים כבר לא יודעים מה נכון, מה לא נכון, זה אומר ככה, 70 פנים לתורה. אבל התורה היא כזו יפה שלדעתי, ואני אומר את זה לא רק בנימה אישית, אלא בשיעור הקודם שהבאתי לאברכים, הבאתי מקורות של כמה יצר הרע יש בתוך עולם התורה לצערי. זאת אומרת שאנשים לקחו את התורה ועשו מנה מה שהיא בכלל לא, והפכו אותה למה שהיא בכלל לא. ויש לנו כבר מקורות ותקדימים כמו ישו, שהיה תנא והיה בדור של תנאים, שפשוט עשה את התורה כמו שהוא ראה לנגד עיניו, והפך אותה למה שהוא הפך אותה, ונהיה מכל זה בסוף ברית חדשה, תורה חדשה, תורה שהיא לא מת השם, תורה, הפך התורה הגמורה, כפירה ביהדות. אז היום קצת נבהר פה ביחד קצת מניקוטי מוהר"ן, קצת דברים ליישר את האוזן, לסבר את המחשבה, לסדר את החיים, לדעת באמת מה נכון, כי אתה רואה בעל תשובה, רבנו, אתה רואה בעל תשובה מתחיל, בן פורת יוסף, חוזר בתשובה, אתה שמח בזה, אני יוצא ערב ערב מהבית, בקושי יש לי זמן לאישה, לילדים שאני מכור אליהם, אז אני כמו היום לוקח אותם איתי בדרכים, עכשיו בשתיים יצאתי לירושלים, הגעתי בחמש להיפגש עם הבת הבכורה שלי ועם החתן שלי, והבת הקטנה איתי באוטו, ואתה יוצא למקום ועוד מקום, ובא לפה עכשיו לעקרון, ואתה בין לבין משתדל לשתף גם את האישה, גם את הילדים בחיים שלך, כי אתה, החיים שלך הם של הציבור. ואתה משתדל באמת לעשות ולהצליח כדי שאנשים יחזרו בתשובה, יתקרבו ליהדות, יבינו מה זו יהדות. יש פה אדם מתוק שאני מעבר לאוהב אותו, איגור המתוק, שעד לפני תקופה הוא לא ידע בכלל מה זה יהדות ומה זה שבת, והיום הוא שומר שבת לראשונה, לא מחלל אותה, שתבח שם הולד, אחד ששלוש שנים מתעסק בשתבח שם הולד. הוא מתעסק 3.5 שנים במכירת רכבים, והוא פעם היה פותח את הטלפון, מחפש לקנות רכב בשבת, קונה בשבת, מוכר בשבת, עובד בשבת, והוא אומר לי הרב, ולא ראיתי מזה שום סימן ברכה, השבת הזו שמרתי, לא קונה, לא מוכר, ואני רוצה להגיד לך שמה שהרווחתי בחודש הזה, זה רווח של כמה שנים, בלי שבת. בשבוע הזה. כפרה עליך, איגור. אז באמת, השתבח שם הולד, זכה איגור, זכה עוד אנשים שיש להם רב, ולא משנה מי הרב שלהם, שיש לו דעת, חוכמה בינה, שהוא יש לו רב, שיש דרך, שזכור גם לדעת איך ללמוד מה שלומדים, וממי לדעת ללמוד, ממי ללמוד בכלל. אנחנו לא בדור של, סליחה שאני אומר את זה, אנחנו לא בדור של רבי מאיר בעל הנס. אנחנו לא יודעים קליפתו זרק, תוכו, אכל, אנחנו בטוחים שהכל זה מקשה אחת, מה הוא בחוץ ומה הוא בפנים, יש הרבה בלבול. ואחד הבלבולים שעליהם אני רוצה לגעת היום, זה אנשים שחוזרים בתשובה ורצים לעשות צומות. אנשים שרצים לעשות סיגופים. אנשים שאומרים לך, שמע, אני היום בתענית, אני בתענית. אז קודם כל, נדבר פה על כמה נושאים מליקוטי מוהר"ן. קצת ללמוד. באנו לפה לסור מרע, לעשות טוב, וללמוד תורה. תורה היא מלשון הוראה, באנו ללמוד. מה אני רוצה קודם כל שנתחיל היום? רבותיי, זה מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. אבל אין מצווה בתורה לחזור בתשובה ולהיות עצוב. אני לא ראיתי שום מקור לזה, לא בראשונים ולא באחרונים. שלחזור בתשובה יש מצווה להיות בעצבות. יש כן מצווה לקבל את כל המכות והניסיונות באהבה. זה כן. אבל להיות עצוב, להיות גמור, לגמור את הנפש, את הגוף, את הנשמה, אין מצווה. וזה כותב רבי נחמן. אומר ליקוטי מוהר"ן. ועונג שבת הזה, זה בחינת אכילה בקדושה, כי אכילת ימי החול
נהנה ממנה גם כן הסיטרא אחרא. אבל מאכילת שבת אין חלק לסיטרא אחרא כלל וכלל. וזה שציווה אותנו על אכילת שבת, כמו שכתוב, איכלו היום כי שבת היום להשם. כי אכילת שבת נעשה קדושה ואלוקות גמור, בלא תערובת ציגים כלל. ויכול לפעול באכילת שבת מה שפועל בתענית. היינו להפיל אויביו לפניו בזכות עונג שבת, כמו שפועל בצום, ועל ידי זה נקרא שבת, כי בסגולתו להשבית אויב ומתנקם. היום נלמד קצת מזה. יש אנשים שלצערי אני אומר, מבורות, מחוסר ידיעה, הוא עכשיו רוצה להצליח באיזשהו משהו, להתקבל לאיזה עבודה. אז הוא אומר, אני מקבל לעצמי היום צום. אני מקבל לעצמי היום תענית. אז קודם כל לדעת, רבותיי, הגר"א הקדוש כותב שאין תענית המתקרבת בסגולתה ובעוצמתה לתענית דיבור. אם אתה כבר רוצה לעשות תענית וצום, תפסיק לאכול אנשים. לאכול מה שאתה רוצה תאכל. אנשים תפסיק לאכול. כי אם אתה לא תאכל אוכל, אבל אנשים תאכל, עדיף שתאכל חזיר ולא בני אדם. ככה כבר אמר מרן החפץ חיים, מי שקצת למד, הלכות לשון הרע, וגם המשנה ברורה ברמז, מביא שם במקום שיש הרבה אנשים שעוצרים מאכילת מאכלים לא כשרים. רבי דוד, הוא אומר, אני מהיום אוכל רק בדץ. אבל הוא לא בודק את מה הוא מוציא מהפה שלו, הוא בודק מה הוא מכניס לפה. וגדול הבודק מה מוציא מאשר מה מכניס. על מה אתה מכניס לפה, אתה הורס לך את הגוף שלך. אבל מה אתה מוציא מהפה שלך, אתה הורס אותך ואת הילדים שלך. את מי שאתה אוהב. כי מי שפותח את הפה ופוגע באנשים בפה שלו, הוא בסוף פוגע בפה שלו. מה זה פה? פה זה מה זה? זה פה. פה זה קודש. פה זה החשיבות הכי גדולה בעולם. אדם אילם הוא אדם מסכן. אדם שלא יכול לדבר. אני לא רוצה לאחל לכם. לצערי היום בתקופה האחרונה יש הרבה שיתוקים. שיתוקי פנים, שיתוקי זה. זה נפוץ כבר שנה ומשהו. אנשים, תראה מה זה, אנשים לא יכולים לדבר, יש להם צער, מי שלא יכולים לדבר. אנשים מבוגרים רוצים להגיד משהו, אנשים מגמגמים רוצים להגיד משהו, קשה להם לדבר. דיבור זה דבר, היום זה מובן מאליו, אני אמור לדבר, אני צריך לדבר. כמה פעמים אליי בשיעורים, אומרים לי, תברך את הבן שלי. מה יש לו? הוא לא, עדיין לא דיבר, בן 5 עדיין לא מדבר. תברך את הבת שלי, ילדה בת 6, היא לא, אפילו אבא לא אומרת, לא יודעת לדבר. אנחנו, מובן לנו מאליו. אנחנו כולם מדברים. אנחנו כולם, ברוך השם, יש לנו פה, יודעים לדבר. יש כאלה אנשים, לא אין להם פה, לא יודעים לדבר. יש כאלה אנשים, לא עלינו, לא זכו לדבר. יש כאלה אנשים, הפסיקו לדבר, מכזו סיבה או אחרת. לכן אדם, לפני שאתה אוכל, לפני שאתה בודק מה אתה אוכל, זה טוב שאתה בודק מה אתה אוכל. זה מצוין שאתה בודק מה אתה אוכל. הבאנו כבר רבות על כשרות המאכל, כמה חשוב מה אדם אוכל. אבל כשאתה אוכל משהו לא טוב, אתה פוגם בנפש שלך, אתה פוגם בגוף שלך, לעתיד לבוא גם בנשמה שלך, התאורה, אתה פגמת. אבל כשאדם מדבר ולא בודק מה הוא מדבר, הוא פוגם בנפש, בגוף, בנשמה, בעולם הזה, בעולם הבא, בילדים שלו, בהורים שלו, במשפחה שלו, בכל מי שהוא אוהב. למה? פה זה קודש. פה זה דבר קדוש. איזה אות פי באלף בית? פי, פי. אתה אומר פי, זה פי. איזה מספר זה? 80. איפה מוזכר 80 בתורה? תהילים אומר, ימי שנותיך בהם 70, אם בגבורות, 80. אומר, מי אצל הקדוש ברוך הוא גיבור? אם בגבורות, 80. אל תגיד אם בגבורות 80, תגיד אם בגבורות פה. מי הוא גיבור? שסוגר את הפה שלו. אומר, ומובטח לאדם שיגיע לגיל הזה. למה? כי פיו היה סגור. מרן החפץ חיים הגיע לגיל 93. היה לו פה שמור. אנשים שלא הגיעו לחצי ימיו, למה לא הגיעו? הפה שלהם לא היה נקי. אוי ואבוי אם פה לא נקי. לכן לפני שאתה בודק מה אתה מכניס, אבא לתבדוק מה אתה מוציא. שנית, לפני שאתה עושה צום וצומות ותעניות ומקבל עצמך סיגופים ואתה בעל תשובה מתלהב, בא לי פעם מישהו, אמר לי, תגיד לי רבנו, למה אני מרגיש כאבים בגב? אמרתי לו, המזרון שלך נוח? אמר לי, כן, מה, יש את הבר שמו לעד הולנדיה. אמרתי לו, והכרית שלך נוחה? אמר לי, שראה אירופלקס.
אמרתי לו, והנעליים שלך, מה? אומר לי, בדרך כלל אני הולך עם השתבח שמו לעד, עם ה... איך זה נקרא מה שמאיר מוכר? מדרסים. אמרתי לו, ומתי הבעיות? הוא אומר לי, מאז שאני הולך עם אבנים ברגליים. אמרתי לו, כבודו, מה הולך? אמר לי, שמתי אבנים חלוקי נחל ברגליים. אמרתי לו, תגידי, מתי היית אצל פסיכיאטר פעם אחרונה? אמר לי, מה, כבודו מזלזל בפעולות שלי עם הקדוש ברוך הוא? אמרתי, כבודו לא מזלזל בשום דבר, רק אני שאלתי ממתי יש מצווה ללכת עם חלוקי נחל ברגליים. הוא אמר לי, ראיתי מאמר של איזה חסיד, שבשביל לתקן את ההליכות שהלך למקומות לא טובים, התשובה שלו הייתה לשים חלוקי נחל ברגליים, ועל זה שהוא יסבול במקומות רגליים, זה יהיה תיקון על מה שהוא הלך. אמרתי לו, תקשיב צדיק. אמרתי לו, צדיק, תקשיב נשמה תאורה. אתה מדבר איתי על 200 שנה אחורה. שאנשים לא למדו תורה בישיבה, למדו תורה בעמידה. על מה אתה מדבר? הסטייפלר היה לומד תורה בעמידה, לא בישיבה, עד כדי שהיה 38 שעות רצוף לומד בעמידה, לא שם לב שעבר יום וחצי. מה אתה, אתה בדרגה הזאת? אנחנו היום בדרגה של אהבות השם מתוך תמימות, מתוך שמחה, מתוך עבודת השם השמחה. הרי כיפור ופור עם אותם אותיות. מה יותר גבוה ממה? פורים או כיפור? פורים, למה פורים? כיפור, אם אתה עובד את השם מתוך השמחה, אתה עובד את השם מתוך ה... שאתה שמח. מה, אתה משווה לעבוד את השם מתוך עצב? אתה משווה לעבוד את השם מתוך שאתה עצוב? כל מי שעצוב עובד את השם. כל מי שבדיכאון מחפש את השם. כל מי שקצת רמה לא מחפש אבא. כל מי שעכשיו נכנס לבית סוהר, ישר הולך לכלא, הולך למעשי, יש דבר שמול עד איפה שיש חרדים. יוצא מהבית סוהר, חוזר להיות עבריין. יש דבר שמול עד. בבית סוהר צדיק! אתה בא לבית סוהר, אתה פוגש אותו, על מה אתה יושב? שתי רציחות. מה רצחת כפרה עליך? אומר לך אבא ובן. לקחתי את שני המכה אחת, השתבח שמולד. אני השתבח, אני מחמיר כפרה, אני. ומה, דרך אגב, זה אומר לך, אני אגיד לך, את האמת רבנו, אני לא, אתה לא יכול לחדש לי כלום. אני כבר 20 שנה פה, אני יודע את הגמרא בעל פה. אין כמו התורה. תראה איך הוא נהיה צדיק. בכלא, בחושך, כולם צדיקים. לעבוד את השם מתוך שמחה זה קשה. לכן תראה מה אומר רבי נחמן. שלא נהיה מדומיינים. אדם שרוצה לתקן הליכה, שהוא הלך פעם למקומות אסורים, לא ישים חלוקי נחל. זה טמבל. ושאל אותי למה יש לי כאבי גב. תחליף לי, תוציא את החלוקים. למה יש לי כאבי גב? טוב שלא ביקש מסאז' שאתה בר שם מולד. היה אמר לי כפות רגליים, אפשר קצת, אני יודע, דיקור סיני. שוגע. אתה יש לך בעיות ברגליים כי יש לך בעיות בראש. אתה תרפא את הראש, יתרפו לך רגליים ואגב. אתה רוצה לתקן הליכה? אומר רבי נחמן פשיטה. המטלטלין, מי שעשה, מי שהלך במקומות, למקומות, המטלטלין שהלכת באיסור, אומר רבי נחמן, תלך על המטלטלין האלה ביתר. פעם הלכת למקומות אסורים, עכשיו תלך למקומות מותרים. פעם הלכת לעשות רע, עכשיו תלך לעשות טוב. עם אותם רגליים, אתה מתקן. העיקר לעבוד את השם זה לא מתוך עינוי. חי בהם כתוב, לא מת בהם. צריך לעבוד את השם מתוך שמחה. ועל זה אומר רבי נחמן, לכל המטענים האלה שעושים צומות ועושים טעניות, אומר רבי נחמן, לא מתקרבים הם לאחד שביום חול או בשבת עושה סעודה ומארח בני אדם. פשוט. פשוט, איגור. מי שעושה צום, יורד במשקל, זה גם טוב לדיאטה. מי שעושה צום, חוסך בכסף. לא סושי, לא אושי, לא טוקיו, לא חרטה, לא שוארמה ולא בגטים. חוסך בשומנים. שלוש, כמה יתרונות כביכול יש לו שהוא עושה צומות. אבל יש דבר יותר קשה מצום. לארח מישהו בשולחן שלך. זה לא דיאטה, זה גם להוציא מהכיס, וזה גם להוציא על מישהו אחר. זה אומר רבי נחמן. ויכול לפעול באכילת שבת מה שפועל בתענית. היינו להפיל אויביו לפניו בזכות עונג שבת, כמו שפועל בצום. אומרים המפרשים, אדם ששומר שבת, אדם שאוכל בשבת לשמה, יושב בשבת ומתענג על האוכל, לוקח קשיו רפאל או השתבח שמו לעד, הוא לוקח איזשהו אדם חוט, השתבח שמו לעד, הוא מענג את עצמו באיזה ביצי דגים, כל אחד ומה שהוא אוהב, אני רק נותן לכם מה שהנפש שלי אוהבת בשבת. כן, השתבח שמולד עכשיו מה שכולכם יודעים מה אני אוהב.
נוקח בשבת, השתבר שם, אני כל השבוע לא נוגע בלחם. אבל בשבת, הלחם לא זוכרת איך היא נראית אחרי שהיא הייתה בשולחן שלי. אומר רבי נחמן, אם אתה איחדת את שבת ועשית אותו שני מיום חול, ועוד הערכת אנשים, ועינגת את השבת באוכל, השקעת בי יותר מצום. למה? כי אחד הדברים הכי קשים בעולם זה לתת לאחרים. זה ליהנות מהחיים, דו לכם. יש אנשים, יש להם הרס עצמי. הם לא אוהבים ליהנות מהחיים. הם אוהבים ליהנות ממה שגורם להם לעינוי בסוף. אני אומר לכם את זה. יש אנשים בעולם שמה שגורם להם ענאה, זה מה שיביא להם בסוף עינוי. הוא נהנה מהעינוי שמתקרב אליו. הוא לא נהנה מההנאה האמיתית. הוא במקום לשבת בשבת, לאכול, להתענג, לשתות, לשחק, להיות, לעשות, הוא הולך לך לחוף ים. הוא נוסע לך לצפון. כל הדרך חזרה בפקקים, הוא מקלל את אמא של אבא, של אבא, של אמא, של דודה שלו שיושבת לידו. כזה באו. למה? שבת. תנפוש, תנפוש. תוריד הילוך. שב בשקט. שב בשולחן, תראה אותו ערוך. שולחן שבת, אומר רבי נחמן, שונה מכל השולחנות שיש בעולם. שב במסעדה, שב עם חברים, שב לחפלה, שב באירוע, שב ביום חול, שב על האש, שב פה, שב בשולחן שבת, זה שולחן אחר, אומר רבי נחמן. זה נקרא שולחן כפרת האדם. ככה מביא, באחד מהמדרשים מביא, ששולחן שבת זה כפרתו של האדם. יותר מכל ימי הכיפורים שיעבור. אנשים חכים ליום כיפור שהשם יסלח לי על כל מה שעשיתי השנה. אומר רבי נחמן, לא צריך, יש לך כל שבת כיפור. שב בשולחן שבת, שמור שבת, תתענג על השבת, ועוד תזמין אנשים אליך שבת, דע לך שכל הצומות בעולם שתעשה כל החיים, עד שתמות, לא מתקרב לשבת אחד, שאתה מתענג על האוכל, ומענג אחרים אצלך בבית. אין יותר גדול מזה. עד כדי כך שמה? בזכות עונג שבת, יכול שפועל בזה להשבית אויב ומתנקם. יש לך אויבים? יש לך מי רוצים שתתנקם בך? רוצים להרוס לך? תזמין אנשים לשבת, שב איתם בשולחן, תוכל, תתענג, תוכל, תהנה, כל השבת רק תוכל. תוכל ותוכל ותישן ותוכל ותתענג ותשחק ותצחק ותישב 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 ותוכל ותתמלא ותשמין 6 קילו בשבת רק תעלה. אומר 6 קילו אלה זה כנגד כל, קילו כנגד כל אויב. למה? אומר הקדוש, אומר רבי נחמן, זה הסוד. למה? כי הכי קשה לעבוד את השם מתוך שמחה. הכי קשה לעבוד את השם מתוך מה שהשם שמח בו. כי כל מה שהשם שמח בו, שם יש את היצר הרע הכי גדול. הכי גדול. אדם יושב בתענית, דוד, זה קל לשבת בתענית. זה קל להתענות. מה זה שטויות? מה זה להתענות? תאמין לי, לא בעיה. אתה כולך... יותר קשה לעבוד את השם מתוך שמחה. ואם אתה יכול לעבוד את השם מתוך שמחה, ולשמח מתוך השמחה שלך בעבודת את השם אחרים, ועוד לארח אותם בביתך, כל האירוח, כל האוכל, כל העונג הזה שהנהגת אותם, דע לך שזה הכפרה הכי גדולה, זה התשובה הכי גדולה, וזה המכה הכי גדולה לאויבים שלך. למה זה מסוגל להרים אותך כל כך למעלה, שהשם אומר, אתה האמנת בי? הרי מה זה שבת? שבת, תבינו. אני רוצה להגיד לכם משהו. יש לי ביום ראשון, באור יהודה שיעור על השבת נטו, רק על השבת. הרב אברהם ישראל, שהוא ידיד נפשי, משיק ספר קרח ב' של שבת קודש. אני הכנתי את השיעור ברוך השם, אבל אני רוצה להגיד לכם איזה משהו קטן ככה על עניין השבת. אני יושב עם אנשים, אנשים מביני עניין, אנשים שראו בחיים. אני שואל אותו, תעני רק, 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 רק על השאלה, תעני, אל תגידי כלום, אז אל תעל כלום, תעני רק על זה. שבת. שברת פעם שבת? כן, אבל שמרת באמת, יעני, שמרת על אמת, פלטה, מחם, אוכל מוכן, ישבת, משפחה, אנשים, ישב, הלכה? אמר לי, כן. אמרתי, יש יום, יש חג, יש יום בכל ימות השנה, שמתקרב ליום הדבר הזה, הגדול הזה, הקדוש הזה, השבת, אין דבר כזה. אמרתי, בגלל שזה כזה קדוש, יש הרבה צערה. אני לא רחוק ממכם פה ברחובות. לפני שנה דיברתי על השולחן של שבת אצל בחורה בשם מיטל צדיקה. אני דיברתי על שולחן. שולחן זה הרי המקום הכי מסוכן שיש למשפחה. שולחן זה או דינים או חסד. לכן בשולחן תמיד צריך לשים גם מלח
וגם לחם. לחם ומלח זה ניגודים. זה אותם אותיות, רק בצורה שונה. לכן אנחנו טובלים את המלח בלחם שלוש פעמים. כמה זה מלח בגימטריה? 78. גם לחם 78. כמה זה יוד כי וו כי יוד, היי וו והי בגימטריה? 26. 26 ועוד 26 ועוד 26, 78. לכן טובלים את הלחם שלוש פעמים, לא פעם אחת, שלוש פעמים. למה? להמתיק את הדינים בשולחן. להביא את החסד אלינו. אבל מה עשות בזה? השולחן, הרבה פעמים, לא יודע, לא מקווה שלא אצלכם, השולחן מביא הרבה ריבים בין אנשים בבית. השולחן מביא דינים. שולחן השתבח שמולד עושה הרבה הרבה מחלוקות. תפתום בשולחן, זה פולט מילה, זה זורק מילה, זה זורק הקיצה, זה אומר משהו, בלגן שלם בשולחן. למה? זה ניתוחים, איך זה נקרא? שולחן ניתוחים. כשאתה בא לבית העלמין, תארה, יש שולחן של תארה, ששם מתארים את הנפטר. אדם חס לניתוח, שולחן ניתוחים. יכול להיות שהשולחן שלך יהיה ניתוחים חס ושלום, תיזהר. אבל זה גם שולחן שעושה סולחות, שולחן שעושה שלום. אדם רוצה להיפגש עם חבר שלא ראה 20 שנה. מה אומר לו? בוא נפתח שולחן, בוא נשאר באיזה מקום. נוחה, למה? שולחן זה דבר מקרב, גם יכול לרחק. תראה מה אומר רבי נחמן. וכשאדם עושה שולחן ומקרב אליו בני אדם, ויושב וסועד איתם על חשבונו, עושה זה על חשבונו, ומאכיל אותם ומענג אותם, הרי אוכל זה תענוג. אדם יושב במסעדה, טועם טעם טעים, אומר לך, וואו, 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 איזה... הכי טעים שאכלתי, וואו, וואו. מה אתה, מה הוא מרגיש? תענוג. הוא כל פעם, עד שהוא מת, הוא חולם לחזור למקום הזה. אני, לפני 14 שנה, 15 שנה, נחתי מאומן. לא, סליחה. סליחה? כן, 14 שנה, 2009, 14 שנה. נחתי מאומן. נחתי מאומן, נחתי להשכרה אצל הבוכרים. והם עושים פלוב, כל אחד יש לו את הפלוב שלו. תדעו לכם, אצל בוכרים, אף פלוב לא דומה לשום פלוב אחר. זה כמו שלג. אין פתית שלג דומה זה לזה. איך אומרת הגמרא? אומרת שפתיתי השלג שיורדים לא דומים זה לזה, כמו אצבע לא דומה, פנים לא דומים, כל לא דומה. גם אצל הבוכרים, הפלוב לא דומה אחד לשני. ואני אכלתי שם פלוב, האורז היה נוצץ כמו יעלומים. הגזר היה מתוק כמו דבש, הבשר היה רך, אימאלה. נהייתם רעבים, אה? אני רואה פה אנשים נוזל להמריר כפרה עליכם. רבותיי, אין לי שום פלוב לתת לכם, אבל תראה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אני אכלתי מהפלוב הזה אימאלה ואבאלה. איזה פלוב יפה היה שם, איזה שווה היה הפלוב. משהו. והשתבח שמול המדברו שהיה משהו, חצי קערה, סיימתי אותה לבד, כמעט עם היד. כמו הבוכרים. עד היום אני שואל, מי הכינה את הפלוב? לא מוצאים לי. איפה יש כזה פלוב? אני מוכן לשלם, לא מוצאים לי. למה? אחד הדברים הכי טעימים לאדם זה הטעם. למה זה נקרא טעים? מלשון טעם. מה אומרת התורה על התורה? מה אומרת התורה על שבת ועל התורה? תועמיה חיים זכו. תועמיה מאושר. מי שטעם טעם התורה יודע אין טעם מתוק ממנה. מי שטעם טעם של דבר טעים יודע אין דבר טעים. יש פה ילד אחד שלא אוהב שוקולד, למה הוא אוהב? כי זה טעים. יש פה מי שלא אוהב סוכריה מתוקה? הוא אוהב, טעים, נכון? מתוק, טעים, יש טעם. אם אתה נתת למישהו לטעום טעם, הענקת אותו, עשית לו עונג בטעם שלו, עשית לחך שלו הנאה, נתת לו תחושה של, אך, טוב. אומר רבי נחמן, זה יותר מכל הצומות. כי בצומות אדם מתענה. אדם כביכול סובל. אדם כביכול כפוף. אבל אם אתה נותן לו לעבוד השם מתוך שמחה, יותר גדול מכל הצומות. תזכרו את זה קודם כל. לפני שאדם מקבל עצמו צום, או אני עושה תענית למען התשובה, למען איזה עבירה שעשיתי. אתה רוצה לעשות צום אמיתי? רוצה עינוי? רוצה להתענות? אתה רוצה לענות את הגוף שלך בעין? תהנה. תן לאנשים ליהנות. קרא לבן אדם, בוא נרצה להזמין אותך לסעודה. למה? פגעתי בך פעם. אני רוצה ליישב איתך את זה באיזה... רוצה להזמין אותך עליי. אל תגיד לו, סליחה, שומע, קיבלתי לעצמי צום על זה שפגעתי בך. אחי, אני לוקח תענית, אני שלושה ימים לא יוכל, כי אני פעם פגעתי בך, אחי, מכילה, דע לך, אני עושה צום רק בשבילך.
תזמין אותו לשולחן. תעשה לו עונג, כמו בשבת, תענג אותו. ואם אתה שומר שבת ועושה כל סעודה בעונג, דע לך, מחר שבת בעזרת השם, לכו תפנקו את השבת, תקשיבו לי. לכו, תפנקו את השבת. תנו לשבת עונג, לקדוש השם. לכו קנו לכם ממתקים שאתם לא אוכלים ביום חול. לכו קנו לכם פיצוחים שאתם לא אוכלים ביום חול. לכו תעשו איזה מטעמים שאתם לא... לכו תתענגו! לכו תתענגו! אנשים פה נהיו... כן? באתי לחבול, תראה מה זה, באתי לחבול. תראה, אני אגיד לך גם ראייה. מתי הכי הרבה אנשים קונים פיצוחים? לאיזה יום? אתה יודע, שבת. מתי אנשים הכי מענגים את השולחן שלהם? שבת. ככה את כל הימים בעולם. אם יש מישהו שמתכונן לאיזה שולחן, שזה שולחן מלכות, זה נקרא שולחן מלכות. בקבלה, שולחן שבת זה שולחן מלכות. זה עכשיו כמו שיושב עכשיו פוטין, ביבי, לא יודע מי, עם כל השרי ממשלה, ואתה אומר, וואי, לא הייתי חלק מהם שם, יושב איתם. שמע, איזה גדולים יושבים שם. תבין, יהודי פשוט. יושב מחר בשולחן שבת עם אשתו, ויש לו את כל הדברים הכי מתוקים בעולם, שהוא אוהב לאכול והכי טעימים, זה נקרא שולחן מלכות. זה שולחן המלך. ושולחן המלך הוא כפרה לכל העוונות. עד כדי שאם יש לך אויבים ושונאים ומתחרים שרוצים לגמור אותך, או מדברים עליך, או יוצאים עליך, או מכפישים אותך, אומר הקדוש ברוך הוא, השולחן הזה, תערוך לפניי שולחן נגד. מתי קוראים את זה? ערב שבת. מזמור לדוד השם, רואי לא יחזר בנעודי שירביצני. על מי מנוחות ינעלני, נפשי ישובב, ינחני במעגלי צדק למען שמו. גם כי ילך בגי צל מוות, לא יירא רע, כי אתה עמדי. שבטך ומשענתך. מה זה שבטך? שבט. אתם יודעים מה זה שבטך? שבט, מקל, ומשענתך, להישען. המה ינחמוני, אומרים רבותינו, שבטך ומשענתך, שבתותיך הם משענתך. מי ששומר שבת יכול להישען על השם. המה ינחמוני. השולחן שבת הוא הנחמה שלך. ואז מה מגיע? מה הראיה לשבטך ומשענתך? שזה פירוש יפה. שבטך, שבתותיך ומשענתך, שאני יושב על המשענת בשבת, המה ינחמוני, יש לי נחמה. ואז מה מגיע? תערוך לפניי שולחן נגד צורריי. ואז מה? דישנת בשם ראשי כוסי רוויח, טוב וחסד, ירדפוני כל ימי חיי, ושבתי בבית השם לאורך ימים. מפה מה אתה לומד? שולחן שבת הוא שולחן מלכות, הוא שולחן כפרה, הוא שולחן של מלך, הוא שולחן של נגד אויבים וצוררים ואויבים, ולא חסר אויבים לכל אחד ואחד היום. אז לא צריך להילחם בהם ולהפיל אותם, פשוט שב, תתענג, ותגיד, אבא, אני עכשיו אוכל לשמח אותך. למה? כי להשם יש... אז יבוא עכשיו אחד וישאל, מה יש להשם שמחה שאתה יושב ואוכל עכשיו ממתקים ופיצוחים ורפאלו ובשר וזה? מה יש להשם? מה השם שמח בזה? או, שאלה יפה. על זה עונה אחד הקדושים שלנו בישראל, והוא כותב, הרמח"ל הקדוש, רבי משה חיים לוצאטו, והוא כותב, בטח שלהשם יש עונג מזה, שהרי כל מה שאתה פוחר בפיצוחים והתבלינים, מאיפה באים? משרד החקלאות? מהטבע. הטבע מי יצר אותו? מי הזריע את כל הזרעים הראשונים בעולם? והם הביאו את כל מה שיש היום לכולנו, מה שאתה קורא לזה, מנגו, פפאיה, פאפי, בלי איה, נכון? מאיפה כל התענוגות האלה? מי הביא אותם? קשיו, זה שמות יפים. מי יצר את הבננה הקטנה הזאת? הפיצוח הזה, השקדים, מי יצר את זה? השם יתברך. ואם אתה יושב בשבת ומשתמש בכל היופי והטעמים שהשם ברא בעולם, בשביל השם זה שמחה. אומר השם, אתה משתמש במה שבראתי. אתה משתמש במה שאני זרעתי. אתה עכשיו לוקח את הזריעה שלי, ואתה מה אומר? אתה מברך שהכל נהיה בדברו. אתה מברך בורא פרי הגפן, המוציא לחם מן הארץ, מזונות. אתה מקדש אותי. אתה משמח אותי, אתה משתמש במה שהכנתי לך. השם יסד הארץ בחוכמה, כונן שמיים בתבונה, כותב משלה. אם אני לא טועה, ג' י"ט, משהו כזה שם, לא זוכר בדיוק. אומר, מה זה השם יסוד ארץ בחוכמה, כונן שמיים בתבונה?
שהקדוש ברוך הוא ברא את כל מה שהוא ברא, איגור. החיים שלי הוא ברא את זה בשבילך ובשבילי, בשביל הבחור שהזמין את השיעור פה. בשביל כולם הוא ברא את זה. כל מה שאתה עכשיו עליך, כל מה שמשתמשים, זה השם ברא בשבילנו. אתה רואה את הדפים? הם באים מעץ. אתה רואה את השולחן הזה מעץ? הוא בא מהעץ. אתה רואה את הפלסטיק? זה בא מהאדמה. אתה רואה את המים? הם באו מהשם, מהשמיים, כולן שמיים בתמונה. אתה רואה את הפרוכת, את הכותנה? היא באה מהאדמה. אתה רואה את הנעל שלך, הגומי הזה? בא מהאדמה. אתה רואה את השעון שלך מברזל? הוא בא מהאדמה. הספר תורה? מהפרה שהשם ברא. אתה רואה את כל מה שאתה רואה פה, אתה רואה פה הכל? אתה רואה את הבטון? מי מציא את הבטון? שר השיכון? מי מציא את הבטון? הקדוש ברוך הוא שם בטון באדמה. אתה משתמש בגז? שתבח שם מולד? מי הביא את הגז? שר הכלכלה והתקשורת והאנרגיה? ביבי, ליבי, טיבי, אחמד שיבי? מי הביא את הגז? הדולפין מול לבנון? או הקריש? או פולשרק? מי הביא את הגז? השם יתברך, שם באדמה. אתה קונה אשתך יהלום? איפה היהלום? מתכשיטי רפאל? לא, מאדמה. והזהב? מאדמה. וכל מה שכולנו משתמשים, הכל מאדמה. ומי שם הכל באדמה? יסד ארץ בחוכמה. מי יסד? השם יסד ארץ בחוכמה. הוא יסד את זה בכזו חוכמה, כדי שכולנו נשתמש בזה. אתה בונה בית מעץ. מאיפה העץ? אתה עושה ארון, מטבח, שולחן, כיסא. מאיפה? מהשם. למה? אתה משתמש, אומר השם, אתה משתמש בזה. אתה משתמש בצורה יפה. תחשוב עכשיו, אדם בא לאיזה, יש לו שטח 10 דונם של עצים. הוא לוקח מציץ, צורף את זה. לא מפגר? מפגר. אבל אם הוא ייקח את העץ הזה, יעשה ממנו שולחנות, כיסאות, מטבח, יעשה מזה ארונות מטבח, יעשה מזה דברים יפים, מה יגידו עליו? איזה חכם, עשה מהעץ שקלים, פרנס וכבוד. לא שרף. ככה שיש לך היום שבת, שמור אותו. אתה עושה מהשבת מטבח. אתה עושה מהשבת מטעמים. אל תשרוף את היום הזה כמו יום אחר. כשאתה רוצה לעשות צום וטענית, לא צריך. אל תתענה. יש מספיק טעניות וצומות בישראל. החיים הם לא עינוי, החיים הם הנאה. אתה רוצה צום וטענית? רוצה תשובה? תביא חבר אליך בשבת, תגיד לו, אחי שר, תארח אותו, תכיר לו את השבת. תגיד לו, זה השבת המלכה. זה שולחן מלך, וזה בעצם הצום והתענית. אומר רבי נחמן, איכלו היום, כי שבת היום להשם. כי אכילת שבת נעשה קדושה ולוקות גמור, בלא תערובת ציגים כלל, ויכול לפעול באכילת שבת מה שפועל בתענית. היינו להפיל אויביו לפניו בזכות עונג שבת, כמו שפועל בצום, ועל שם זה נקרא שבת, כסגולתו להשבית אויב ומתנקם. מושג אחרי השיעור הזה, לדעת. שולחן שבת, עונג שבת, שמירת השבת, מסוגלת להפיל כל אויב, וכל מי שרוצה להתנקם בך ולהפיל אותך, השבת היא זאת שתשמור אותך. איך כתוב? שמור וזכור, בדיבור אחד. נכון? מה זה שמור וזכור? כולנו יודעים, יש שמור ויש זכור. מה זה בדיבור אחד? למה בדיבור אחד? מה הקטע? תסביר לי מה זה דיבור אחד. מה זה, לא היה בדיבור אחד? מישהו יודע להגיד לי מה התשובה? מה זה בדיבור אחד? בן צ'וק, מה זה בדיבור אחד? מי המזמין של השיעור פה? מה השם? עדי. מה זה? עדי שלו. צדיק שלי, מה זה? שמור וזכור בדיבור אחד. מה זה בדיבור אחד? בהגיעה אחת. בהגיעה אחת? זאת אומרת, בנשימה אחת, זה מה שאתה רוצה להגיד. שמור וזכור, כן? אוקיי, מה לדעתך רוצה פה הקדוש ברוך הוא להגיד לנו פה? מה זה שמור וזכור בדיבור אחד? מה זה בדיבור אחד? מי רוצה את הדיפו תשובה? מי אמר ביחד? אוקיי, בסדר. יש אחד שומר, יש אחד זוכר. יש את שניהם ביחד. יש אחד פשוט לא מחלל שבת. הוא לא קיים שמור וזכור. הוא פשוט לא מחלל.
הוא לא חילל, הוא הלך לישון בתחילת שבת, קם בצאת שבת. בסדר? הוא לא חילל שבת, שמר, אבל הוא לא קיים שמור וזכור. לכן, מה זה שמור וזכור בדיבור אחד, נאמר? מה זה שמור וזכור? מה זה בדיבור אחד? מי רוצה פה לתת תשובה? נכון, מצוין, מצוין, אבל בקשר לשיעור שאמרנו, איך אנחנו מביאים את השמור וזכור, מה רבי אבא? בקשר למה שאמרנו, מה זה שמור וזכור, וזכור בדיבור אחד? נו, נו, תן, תן, אתה שם, מה זה? שמעת? שמור וזכור בדיבור אחד. אדם יכול בדיבור אחד, דיבור אחד של, של קודש. לקיים את כל התורה, שמור וזכור. אתה שומר וזוכר. אתה תשמר ותזכרו אותך. בדיבור אחד. איזה דיבור? דיבור של קודש. שבת. אתה אומר למישהו, שמור שבת. אתה מדבר עם מישהו, מה זה שבת? שבת זה קודש. אתה מדבר איתו בקדושה. אתה מדבר איתו בטהרה. אתה מדבר איתו במה? בקודש. זה שמור וזכור בדיבור אחד. שהדיבור של האדם יכול להיות מה ששומר עליך, ומה שתיזכר ויזכר בשבילך. או שחס ושלום, חס ושלום, לא תשמור על הפה שלך, אם הדיבור שלך יהיה אוי ואבוי לך, לא שמור עליך ולא אזכור אותך, אלא לדיראון עולם. לכן אדם יודע, אדם ידע, קהל קדוש, קריית עקרון, תעשו לכם את השבת עונג. תעשו לכם את השבת עונג. לפעמים באים אליי אנשים, אומרים לי, אני, השבת שלי זה גיהנום הרב. ריב עם בבית, ריב עם האישה, ריב עם הילדים, אני לא יודע מה זה שבת, לא יודע מה זה שבת, אני כבר לא בא לי לשמור שבת, אני מרחם עליו. מרחם עליו, לפעמים אני, אם היה לי אפשרות כזאת, הייתי, אני אומר לו, בוא תחווה מה זה שבת אצלי. רוצה להגיד לו, בוא תחווה מה זה שבת אצלי. הרבי אברהם. אני חושב שזה, אה? יש לכם? משבע בערב? השתבח שם. הוא אחראי כצוכן, וגדם אותי, כל מיני מילואים של מלאבי. מה, השתבח, השתבח שם, מולה, תראה, אנחנו מדברים, תראה איך זה מתקשר להם, גם מי שמזמין, ולא יודעת אפילו מי, מה, מו, מי, איך. ותראה, אנשים לא יודעים מה זה שבת. אנשים לא יודעים, אני אומר את זה לצערי, כן? אנשים לא יודעים מה זה שבת. אנשים, אין להם מושג מה זה עונג שבת. הם לא יודעים, לא הסבירו לנו. לא הסבירו לנו מה זה שולחן שבת. לא הסבירו לנו מה זה עונג שבת. לא הסבירו לנו מה הסגולה של השבת. מה העוצמה של השבת. לא הסבירו לנו. לא הסבירו מה זה שבת. אתה מבין, בשבילנו שבת היה גן חיות, ים, בריחה, ממדיות, שירים ושערים. גול, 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 גול. ואתה עם הטוטו ביד, ואתה אומר, אני עוד שנייה כבר הלכה לו השבת. עכשיו אתה לא משאיר את זה לאדם חרדי, זה כמו אחד הלך לו הפלטה. אתה מבין? כאילו, אתה מבין? מצא את ההבדלים, משתבר שמולד. מה ככה? אני שבת הייתה מגיעה שעה שתיים, אני כבר רואה את האוטו של אבא שלי, נקה לו את האוטו, שם פול ווליום, מחכה לזוהיר בעלול מקריית אליעזר. ופתאום אומר לך, קריית אליעזר 2-0, אופר שיטרית, ואני אומר, אמך שאימך, דפקת לי את הטוטו. זה שבת זה! זה שבת! זה עונג שבת זה! נוסע לחרמון, רואה שלג בשבת, כל השלג ממי, אתה חוזר הביתה למרכז, אתה מומס ומומס ונמאס ונמאס לך. אתה בא לך לקלל את היום הזה, מה עשית שבת? במקום לנוח, איבד את המנוחה שלך. יש לי בחורים, אני מכיר אותם, באים לשיעורים שאומרים לי, רבנו, אני מת לשמור שבת, מת לשמור שבת. אני אומר לו, מה עוצר אותך? מה עוצר אותך? מה עוצר אותך? אנשים לא טעמו שבת, כבוד הרב. אנשים לא טעמו שבת. לכן אומרת התורה הקדושה, תואמיה, חיים זכור, תואמיה, מאושר. אני ראיתי מאמר, מה זה יפה? מביא בהמשך, ככה רבי נחמן אומר, פה לא ב-A, ב-ו' הוא מביא, כי על ידי הצום, אויביו נופלים לפניו, על ידי הכעס, הבא מהזה, בחינת, הוא כבר מביא את ההמשך. לא על זה אני רוצה לדבר.
רציתי לדבר על דווקא על העונג שבת היום. היה חשוב לי יום חמישי, קריית עקרון, שתבח שמו לעד, חבר'ה מתוקים. היה חשוב לדבר על מה שקשור רגע אחרי שאנחנו יוצאים מכאן. מה אנחנו הולכים? שבת. זה בכלל, אם אני אתחיל איתם פה עכשיו, הרב רון הצדיק, זה לא ייגמר, תאמין לי. אבל אני אגיד לך משהו, על מה שאתה עכשיו אומר לי. יש לי תימה גדולה מאוד על אנשים, מרחוקים אני, הרב רון, אני לא יודע אותה, אני לא יודע אותה, לא יודע אף אחד לקפחו, אני לא שופט אף אחד, כן? אנשים רחוקים אני אומר מלא, רחוק. רבנו רחוק. אבל אנשים שומרי שבת, קרובים, חוגגים, נובי גוד, זה אני אומר, אני משוגעים. משוגעים. חוגג סילבסטר, משוגע. זה כמו לחגוג את יום ההולדת של ישו. סילבסטר היה אפיפיור. על שם סילבסטר הראשון. שתבינו, ביום הזה, ב-31-12, אנשים היו נטבחים על ידי הגויים. היו מתעללים בהם לחגוג שנה חדשה אזרחית. לעקור את השנה שלנו, ראש השנה שלנו. היו שוחטים אותנו. ויש פה יהודים במוצא שבת הולכים לחגוג סילבסטר. הולכים לחגוג נובי גוד. אני אמרתי את זה עכשיו בקריטטה, הרב רון הצדיק. אמרתי את זה עכשיו בקריטטה. אף אחד פה לא חוגג שנת הזכרה בתאריך לועזי, רק עברי. אף אחד לא חוגג, חס ושלום, חג השבועות בתאריך לועזי, רק עברי. כולם חוגגים אותו וב בסיוון. כולם את הפורים לא עושים ב-22 למרץ, אלא פורים כל שנה יוצא י"ד באדר. חנוכה אף אחד לא עושה ב-14 לדצמבר, אלא כל שנה חפאי בכסלב. פסח, כולם יודעים מה התאריך של פסח, י"ד בניסן. כולנו חוגגים חג ראש השנה, כמו צוקות, י"ד בתשרי, כיפור, י' בתשרי, ויש לנו ראש השנה, א' בתשרי. אני לא מבין איך יהודי מרשה לעצמו לחגוג ראש השנה לא ביום שלו. זה תימה גדולה. לא מובן לי איך החדירו הציונים כל כך חזק למוח שלנו את התומה של הגויים. אני לפעמים שואל בן אדם, ואתם לא תשכה, אומר לך, ב-27 לשלישי. מה זה התאריך הזה? זה האמת שלי. אומר לו, אתה שם לב שאתה חוגג חגים לפי עברי? אזכרות לפי עברי? הכל לפי עברי. למה יום הולדת? למה יום נישואים? למה ימים אישיים שלך אתה חוגג לפי לועזי? למה אתה מבדיל אותך מהעם היהודי? בשביל להישאר יהודי אסור לשנות את התאריכים ואת החגים ואת השבתות ואת הזמנים. אדם שחוגג יום הולדת בלועזי, הוא מוציא את עצמו מהעברי, הוא מוציא את עצמו מהעבר, הוא מוציא את עצמו להיות מאברהם אבינו. את הכל חג, עברי. כל תאריך חשוב, הזכרה של סבא, הזכרה של אמא, של אבא, עברי. הכל עברי. הכל לפי העברי. ומה שקשור אליך אישית, יום הולדת יום נישואים, לועזי, וזה את הגוי. במקום ביום העברי לעמוד ראשם ולהגיד, אבא, תודה רבה, עברתי עוד שנה. אתה חוגג ביום של יום שבו הספירה, לפי ספירת הנצרות, לפי הספירה של יום הולדתו של הצורר, אמר שאתה לא מתבייש. אבל זה לא כי אנשים עושים מכוונה, הרב רון נבי הצדיק, זה כי אנשים לא לימדו אותנו. לא לימדו אותנו נכון. לא עשו לנו את ההכנה לחיים היהודיים. עשו הכנה לחיות את החיים, מה שבא לך תעשה. להיות עם חופשי בארצנו. להיות חופשי. תעשה חופשי מה שאתה רוצה. לפני כמה שנים צעקתי בשיעור שלי. אנחנו הולכים לתקופה מאוד אלימה של עניות ואלימות וכפיות טובה ורציחות ומכות. כי אין לנו פה, אין לנו פה מוסר. איבדנו מוסר. לא, מה אתה מדמיין? אנחנו במצב טוב. יצאו עליי, גידפו אותי, ביזו אותי, אני רגיל לזה, ישתבח שמו לעד. יש לי הרבה שבת, כל שבת שלי זה עונג, אז אני רגיל שישתבח שמו, יוצא שבת אני שומע מישהו נפל מהרבה פסת, יוצא שבת אני שומע מישהו, ישתבח שמו לעד, ישתבח שמו לעד. כל שבת אני יוצא שבת אני שומע בשורות טובות, ישתבח שמו לעד. יש הרבה אויבים, לא אוהבים את התורה, ומי שלא אוהב את התורה, הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד, מעלה, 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 אבל מחכה לו הרגע שהוא מפיל אותו.
הוא בוחר להיות ראש ממשלה, הוא רוצה להיות ראש, אבל אחרי הראש הזה לא נשאר לו שום ראש. נגמר. רצית להתגאות על כולם, שיקרת את כולם, עבדת על כולם, רימית את כולם, עשתה מה שאתה רוצה. רצית להיות נאמבר וואן, להיות ראש ממשלה, רצית, אחי מוסלמים, עם כל שונאי הדת והיהדות והתורה והמצוות וזה, רצית להיות נאמבר וואן, אני, אתה ובן ישי נלך יחד בגן עדן, מי יהיה בראש? רצית להיות ראש? קח שנה. אחרי השנה הזאת, אתה תצטער על כל השנה הזאת, כי אחרי השנה הזאת אתה כלום יותר בישראל. תזכר לדיראון עולם. גבטן, שקרן שרוח. מה אתה חושב? הקדוש ברוך הוא הקדוש ברוך הוא מעלה אנשים מסוימים רק כדי להפיל אותם. הוא לא מעלה אותם כי יש להם ברכה. הוא מעלה אותם כדי להנחית אותם. משפיל גאים. הוא מגביה שפלים. מה אתה חושב? המכה הכי גדולה של אדם בעולם זה להיות באיגרא רמא וליפול לבירא עמיקתא. להיות בגובה ההר וליפול לתחתית. כך אדם רגיל מן הישורה, מרוויח כל חודש 7,000 שקל. חי מהיד לפה. תגיד לו עכשיו, לא יודע מה, יש אירוע וזה משפחה, פתאום הוא לא הולך, או שהוא הולך, שם מעטפה 200, זה מה יש לו. אבל כך אדם, כל החיים היה רגיל, אירועים, זה, בגדים, מותגים, נסיעות, טיסות, כל אירוע, 5,000 מה זה, פתאום נופל, הולך לאירוע, אין לו 50 שקל לשים. בא לו למות. על זה בפורים, שזה בעזרת השם החג הבא, יש מצווה, יש מתוך הארבעה, יש דבר שנקרא מתנות לאביונים. מה זה מתנות לאביונים? למה לא לעניים כתוב? למה לא לדלים, למסכנים, לנזקקים? למה אביון? למה אביון? אביון זה עשיר שנהיה עני. זה הכי קשה בעולם. זה אחד שתמיד היה לו ופתאום אין לו. זה לא אחד שאף פעם לא היה לו, אז לא היה לו. אחד שהיה לו ואין לו, זה נגמר הסיפור שלו. זה הכי קשה. זה מסכן. זה החיים שלו לא חיים. לכן יש מצווה, מתנות לאביונים. תן לאביון, לאו שלא היה לו, לאו שהיה לו ואין לו, תן לו. אני מקווה שיום אחד יבוא ולא יהיה לו. כי הוא עשה הרבה כאלה שאין להם יותר. רוצים ש... אתה יודע, העולם הזה הפוך, הרב רון, העולם הזה הפוך. העולם הזה הפוך. אני אומר, אתה יודע, לפעמים מבקשים מבן אדם, להתחשב. לא יפה, לא יפה ככה להגיד, לא יפה ככה להגיד. אני אומר, לא יפה ככה להתנהג. לא יפה ככה לנהוג. זה בן אדם שבשנה האחרונה, בגלל הממשל והממסד והחוקה, ואיך שהתנהלו פה אנשים נשארו פה רעבים לפת לחם. זה יפה? אנשים פה נשארו עניים. ההתייקרות המטורפת שהייתה פה, היום ביטוח לרכב, אדם עושה ביטוח, יש לו עבר ביטוחי נקי. שנה שעברה עלה לו 4,000, השנה עולה לו 5, למרות שצריך להיות לו הנחה בביטוח, כי עבר עוד שנה בלי לתבוע. השנה 5, למה? כל הביטוחים עלו. כל הביטוחים עלו. מזכורת נשארה, הביטוח עלה. הכל עלה. זאת אומרת, אדם שמרוויח 8, היום, והיה מוציא 7, היום מרוויח 8 ומוציא היום 10. זה ההפרש. זאת אומרת, בשביל לשרוד היום צריך להיות גנב, או נוכל, או רמאי, או שקרה. מי הביא את זה? זה השנה וחצי האחרונים. מי שצריך להתנצל ובקש סליחה, זה הוא ומשפחתו, מכל עם ישראל, על העניות ועל החורבן שהביאו לכאן. אבל בעולם הכל הפוך. צדיק הפך להיות רשע, ורשע הפך להיות צדיק. המרחם הפך להיות אכזר, והאכזר, עכשיו עליו צריך לרחם. גועל נפש. לכן חשוב לי מאוד, קראת עקרון היקרים שלי, חשוב לי שהשיעור הזה יהיה, אני רוצה לחזור רגע לפתיחה שלי, ככה לסיום. אני פתחתי מהבלבול של החוזרים בתשובה, של אלה שהם חוזרים בתשובה מתלהבים, ופתאום זה, והוא אמר, ותראה הרב ההוא, ותראה הרב הוא, ומעלה אותו בסטטוס, והוא בקקטוס, וכל היום מתלהב מכולם, אומר לך, תראה, הוא אמר, תעניות, צומות על זה שעשיתי, והייתי משנה נשואה, צריך לשלם 15,000, הייתי משנה זה, צריך לשלם 20,000 שקל, והייתי זה. רבותיי, שקר אחד גדול. אין שום מקור בתורה שאדם עבר עבירה וצריך עליה לתת סכומי עתק. ואין שום מקור בתורה שאדם עבר עבירה וצריך לשים חלוקי נחל ברגליים.
ואין שום מקום שצריך ללכת לרב ולתת לו סכומים ולעשות לו הוראות קבע. אין שום, רבותיי, מחילה ממכם, אין שום מקור בתורה לעושק הזה שעושקים את העם היהודי, דווקא את התמימים האלה שחוזרים בתשובה. ההפך, אי עבדו את השם בשמחה, תעבדו את השם מתוך שמחה, תעבדו את השם מתוך הנאה, תעבדו את השם מתוך עונג. מגיע שבת, אל תהיה לי עכשיו צדיק את זה, אני כן אוכל את זה, אני לא אוכל את זה, אני לא עושה את זה, כן אני עושה, תאכל, תהנה, תתענג, ועונג שבת הזה, זה בחינת אכילת בקדושה, כי אכילת ימי החול, עשית רחה נהנת מנה. אתה רוצה קצת לשמור על הפיגורה? יום חול. לא לגעת בלחם, יום חול. לא לגעת בזה, יום שבת מגיע, תענג את עצמך. אשמח בתשובה שלך, אשמח בשבת שלך. צריך לחזור בתשובה עם דעת. יש לכם פה את הרב רון לוי הצדיק. והרב יוסף שיהיה בריא צדיק. יש לכם פה אנשים, פנו אליהם. שמעתי הרב אמר ככה, אולי הוא יתבלבל. מה הרב אומר, איך עוד שיתבלבל? יש דעת תורה, דעת קנית, מה חסרת? יש לכם דרך, שתבר שמולד. יש לכם, מה זה מסילת ישרים? יש לכם מסלול, סבא מסלול הנכון. אומר החידה הקדוש, 32,000 דרכים לגהנם. רק אחת מובילה לגן עדן. אתה יודע איזה קשה זה. מגיע מחר שבת, לכו, אחרי השיעור הזה, תענגו את השבת. קנו לכבוד שבת. תראה מה אתה לא אוכל בשבת, תאכל בשבת. תראה מה אתה יכול לא לאכול יותר בימי חול, תאכל בשבת. תראה אנשים שאוהבים אותך, עשו איתך טובה, החזירו אותך בתשובה, לא יודע מה. תשאל אותם, מה חסר לכם בשבת? תענג להם את השבת. תענג להם. יש, אני לא רוצה עכשיו בשיעור הזה להביא עוד דברים, אבל בשיעור המורחב שלי ביום ראשון, אני אביא דברים מתוקים. על איזה גדול זה מי שקונה לתלמיד חכם, קונה לרב שלו, קונה למישהו, קונה למשפחה, קונה אוכל לשבת, שהם יברכו על זה, שהם יתענגו על זה. תראו, יש בתי כנסת, השתבח שמולד, כבוד הרב, הרב יוסף, בתי כנסת. הייתי אצל הרב דוב קוק בשבת חתן של הבת שלי. הרב דוב קוק ואני, אנשים מאוד קרובים, אני מאוד, השתבח שמולד, הרב קוק זה, השתבח שמולד, באמת, שני, משהו, זה משהו, אי אפשר לערב שבת, כולם לאיך הדודי, לקראת קהלה, והוא מחזיק הרמה של איזה 40, שאתה לא מגזים. 40 קילו סוכריות. לוקח את הרמה ומעיף אחורה. מה יש בעניינים גדולים? שאלתי את הרמה, מה? עניינים גדולים. אם אדם מכניס בשבת משהו מתוק לפה, ממתיק את כל הדינים, הוא אומר לי. סוכריה. תינוק של בית רבן, מה מביאים לו בשבת? שקית סוכריות, תקרא קצת תהילים, תקרא קצת משניות. למה? מה, משעמם לנו? מה, מחפשים שישברו להם השיניים? אנחנו פרנסים את הרופא שיניים? לא. מה עושים? עונג שבת לילדים. למה? עונג שבת דבר גדול. אני באתי לפה סיבה, מה סיבה אחת אני באתי לפה? שתענגו את השבת מחר. כל שבת. תתחילו לענג את השבת. שהשבת תהיה עונג. שיהיה לכם עונג. אין עונג יותר בעולם מסעודה טובה. אין עונג יותר בעולם ממנוחה טובה. אין עונג יותר בעולם משינה טובה. אין עונג יותר בעולם מחברה טובה. ואת כל זה אפשר ביום אחד. שבת עונג. שבת. כיף זה. בנצ'וק. אנחנו לפחות פעם בחודש עושים שבת אצלי? עושים שבת אצל אבא? איזה כיף השבת. איזה כיף. איגור, כפר עליך, אתה חייב לבוא מערב שבת. בנצ'וק, לא צריך שאני רק תספר לו מה לערב שבת, הוא יבין לבד. אתה לא חלמת שיש שבת כזו. שם עדי. איזה שבת, ימלא. איזה שבת. אתה לא, אתה ראית פעם אדם מדוכא, איגור? דיכאון, קיבל בשורה רעה? ראית פעם? ראית פעם בעיניים מישהו קיבל בשורה רעה, כאילו מישהו נפטר לו, תאונת דרכים, גנבו לו את האוטו או משהו, ראית את הפנים שלו? ככה זה הפנים של כולנו בשבת שיוצאת. דיכאון. מה, נגמר? זהו. לפני שנייה עשינו קידוש כבר הבדלה. יאללה. כולם חוזרים הביתה מברוסים, כאילו חזרו. רבי אברהם, זה לא ככה? סבלים מן על שלוש. משולש. משולש. איזה שבת.
כל מי שיוצא אצלי מהשבת אומר, לא חלמתי שהשבת ככה נראית. ואז אני מחכה לשמוע איזה אויב נפל. באיזה קומה? השתבח שם עולם. השתבח שם עולם. בעזרת השם, בעזרת השם. תענגו את השבת. לשמור את השבת ודאי, לזכור את השבת ודאי, תענגו אותה. מעלה גדולה. ולסיום, כל המענג השבת, כל מי שמענג את השבת, מענג את אותו השבת בכל ימי החול. מי שחווה שבת קודש, כל השבוע בימי החול יש לו רח. תראה, אתה מסתיים טלפון, הטענת 20%, אתה יודע, יום יומיים נגמר. התקבע. אבל מי ששם 100%, עד שישי זה מחזיק מעמד. אתה רואה, בחמישי כבר אתה מתעייף, השתבח שמולד, אני אחרי השיעור הזה מכאן, אני כבר זהו, אני כבר לא רואה בעיניים כלום. אני השבוע עשיתי יותר קילומטראז' מכל נהג מונית ומסעית ביחד בארץ ישראל. אני השבוע, איפה לא הייתי, ממטולה, ועד השתבח שמולד, ערד וירוחם. השתבח הבורא, אבל השתבח שמולד, כל המטלטלין, אין אומר רבי נחמן מכותב מוהר"ן, כל המטלטלין, כל הטלטולים, מעבירים את כל החטאים של האדם. אפילו אדם מזיע, הולך לבית כנסת מזיע, אומר רבי נחמן, הזיעה שלחת לבית כנסת, הזיעה שאדם מזיע לעשות קניות בשבת, הזיעה הזאת, היא מנקה את כל העבירות של הטיפין, של הטיפין שבאים מהמוח. חס ושלום, אישה, גבר, חס ושלום, עשו מעשים של, לא צנועים, וחס ושלום, מהטיפין של המוח יצא ההזרעה, יצאו טיפין, האדם הולך לבית כנסת, הולך לבית כנסת, הולך מזיע, הולך לעשות קניות לשבת, לחג, מזיע, מוריד את הטיפות האלה, כל הטיפות האלה, אומר רבי נחמן, זה טיפות של תשובה וכפרה על הטיפות שיצאו ממנו. שבת. האדם הראשון עמד, מה, איזה מזמור אמר? מזמור שיר ליום השבת. מי אמר את זה? האדם הראשון. אם יש תודה אחת על יום מסוים בעולם, על כל יום ויום. אבל יש יום אחד שזה היום, היום, זה יום השבת. לכן, מחר בעזרת השם, אתם לוקחים איזה משהו מתוק שאתם לא יכולים במשך השבוע, לא אכלתם הרבה זמן, אתם אוהבים. אבא, לכבוד שבת קודש. אבא, לכבוד עונג שבת. ואבא, אני לא מנלחם באף אחד. הנה, עונג שבת אני ננגתי, אני אלחם לכם. השתבח שמול הזה, אתם תכף. חי השיעור. שמחת בשיעור? בסדר? כן. קהל קדוש, נשים למעלה, גברים פה למטה, אחים שלי. יש פה לא רק עונג שבת, יש פה בכלל מקום שאפשר לבוא לרב רון ולרב יוסף ולכל מי שהם מכירים, ואנשים, השתבח שם הולד, באמת, באמת השתבח שם הולד. היום בן תורה יושב לשמוע בן תורה, על אחת כמה וכמה רב צדיק בישראל, שומע אדם קטן כמוני, זה רק מראה על יראת שמיים, על ענווה, זה רק מראה על פשיטות, על, על, על בן אדם. היום כל אחד, אני בא, אני נסיים, אני הולך, אני... איבדנו את זה. תראו, כל הגמרא בנויה, אנשים לא שמים לב, כל הגמרא בנויה, זה בשם זה, זה בשם זה, זה שמע את זה, זה אמר את זה. כל התנאים שמעו שיעור של תנא, של תנא. כל האמוראים שמעו שיעור של אמורא. לא בגלל שאני עכשיו אמורא, אני הולך, אני לא... כולם היו שומעים, לומדים אחד מהשני. איזה... איזה כבוד היה אחד לשני. ההוא מצליח, זה הצלחה שלנו. מה, למה? אנשים נהיו קנאים היום. אם מישהו מצליח, מחפשים מה הסיבה שהוא הצליח, מה? ההפך, תשמח שהוא מצליח. מה הוא עושה רע? עושה טוב. זה מלמד על עונג שבת, זה מלמד על שמירת שבת, זה מלמד על לחלל שבת. מה רע בזה? אנחנו, מה כל המטרה של יהודי? להגדיל תורה ולהדיר. אז זה מגדיל תורה, מה אתה שם לו רגל? מה אתה מקנה בו ואתה מוציא עליו ואתה יוצא עליו? למה? מילא עשה טעות, קרא לו, שב, דבר איתו. למה לרמוס, להרוס? אנשים מורסים אחד את השני. תמיד הוא שומר שבת, אבל לא שומר את הפה. הוא שומר מה הוא אוכל, הוא לא שומר מה הוא מוציא. העיקר, מה הוא אוכל הוא שומר, אבל את מי הוא אוכל הוא לא שומר. מה זה שווה? מה זה שווה? יש לך כיפה, אתה לא בן אדם. תהיה בן אדם. תהיה בן אדם. זה כל התורה. למד אותי תורה רגל אחת. לא, אני אומר, שלוש שניות? כמה אפשר לומר רגל? מה, אנחנו כן גרו? למדני על רגל אחת כל התורה, אומר הלל הזקן שבת למד א', למדני דהלכסנה לחברך לא תעביד, מה ששנוא עליך אל תעשה לחברך, זהו, זה כל התורה. למה אתה עושה את זה? אתה לא אוהב שעושים לך, למה אתה עושה את זה לאחרים?
זה כל התורה. שתהיה לנו שבת שלום. שבת קודש. שבת עונג, זהו. יום שלישי, כל יום שלישי, מדרשייה לבנות, שיעורים רק לבנות. לא, שיעורים לבנות. השתבח שמו. השתבח שמו לעד, וכן יפרה, וכן יגדל, וכן יפרוץ, ותגדילו תורה ותאדירו. הרב רון הצדיק, הרב יוסף, אני מאחל לכם ברכה והצלחה. הרבה סייעתא דשמיא גדולה. כל אשר תצליחו, אמן ואמן. מי שרוצה, לפני שנצא לשבת קודש, שלושה דברים. מי שרוצה להזמין שיעור תורה לקריית עקרון, לבית, לבית כנסת, לכל מקום, לכל מטרה, לכל הקדשה, בכל נושא שתבחרו, או כמו היום שהעזתי לבחור, ואני מקווה שבחרתי נכון, בחרת בחיים, בחרת בחיים. אז מי שרוצה להזמין שיעור תורה 052-977-1033 להזמנת שיעור תורה בכל מקום בארץ, בכל מקום שרוצים שנגיע בעזרת השם. דבר שני, יש לנו קבוצת וואטסאפ חדשה לעדכונים, מתי נהיה, איפה נהיה, אנחנו ברוך השם חודשיים, שלוש קדימה, בן פורת יוסף היומן שלנו סגור, כולל הגעה לניו יורק ומיאמי, כבר אפשר פה בעזרת השם להודיע, שב-14 לחודש אנחנו במיאמי עד ה-19, ב-19 עד ה-23 בניו יורק, בברוקלין, קווינס ובעוד כמה מקומות שם. אז מי שרוצה לסגור שיעורי תורה עכשיו במקומות הפנויים היחידים שנשאר לנו, אפשר לסגור ב-052-977-1033. דבר שני שאמרתי, קבוצת וואטסאפ לעדכונים תמידיים, מי שרוצה קבוצת וואטסאפ לדעת מתי יש שיעור, איפה יש שיעור, שבוע הבא אני באזור שלכם בכמה מקומות פה, ובכלל מי שרוצה לדעת על השיעורים, קבוצת וואטסאפ 050-90-80-989, לשלוח הודעה, צרפו אותי, צרפו אתכם לקבוצת וואטסאפ חדשה. קריאת שמה, יש פה באהבה לזיכוי הרבים. קהל קדוש, תודה על הכל. השיעור הזה קודם כל לעילוי נשמת האימא, שונטל בת מרים, תהיה נשמתה צורה בצרור החיים גן עדן עליון. שתמיד נהיה אוהבים אחד את השני, מכבדים את השני, וכל ימי חיינו, בקדושה ובטהרה, נעשה ונצליח, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, אמן. סופיה סרפית. אמן וכן לאמור, רבנו, תודה רבה על הכל. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך בלם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.